הגוף שלנו יפה ונעים לו כשאנחנו אוהבים אותו. אין צורך להשוות אותו לגופים אחרים. בני אדם לא נועדו לראות באופן זהה בכדור הארץ. לכל גוף יש את היופי המהמם שלו. כל גוף הוא צר, הוא מושלם, אם אנחנו מצליחים לראות אותו מעבר לכל הפילטרים שלנו והתניות שרכשנו. אם אנחנו רוצים להיות באחדות אוהבת עם הגוף שלנו, אפשר להתחיל ולא להשוות, ולאהוב את הגוף הזה שאת או אתה נמצאים בו בדיוק בתצורה הזאת. ככה, כן, בדיוק כמו שהוא. ממש כמו שהוא עכשיו. לאהוב ולאשר את הגוף לא סותר שדרוגים אם בא לנו, כמו תנועה שנעימה לגוף, תזונה אוהבת, או כל דבר שבא מהאהבה שלנו אל עצמנו ולא מהתנגדות.